סקנדל! בנים של מקבלים פרוטקציה. הבן של קורקוס קיבל לימוזינה לבית הספר. בפרוטקציה... הבן של אברהם אברהם מאולגה אולגה קיבל תא VIP בהיכל נוקיה. בפרוטקציה... הבת של ברוריה קיבלה סוף שבוע בסוויטה. בפרוטקציה... ורק אני קיבלתי כזה. בפרוטקציה. מבצע קליק פרוטקציה! קונים, נרשמים ובכל יום חול 10 זוכים בפרוטקציות מטורפות. פרטים על האריזות ובקליק co.il.